Давай. שלום חברים, אז אנחנו עכשיו ממש רואים שיש הכנות אחרונות של מתקנת העברה. בשש בערב היום זה מתחיל, ואנחנו נגיע שוב לכאן, כי עכשיו זה בדיוק הדקה האחרונה לפני כל ההרכבה וכל ההכנות האחרונים שאנחנו עכשיו רואים. אתה רואה שיש שטיח אדום של נשים באמת עוד מעט יעברו. יהיה פה כל הכוכבים הכי חשובים, וגם מוזמנים כוכבים מאירופה ומארצות הברית, מכל המקומות. אז מאוד חשוב להיות איתנו היום ולראות את כל האירוע הכי מיוחד. כמו שאנחנו רואים, גם אנשים עכשיו נחים, עושים כל הסידורים האחרונים, שזה מאוד חשוב גם לראות איך אנשים פה בארץ משתתפים ומסדרים את האירוע. מכינים אותו שנה שלמה. יש פה רשימה של כל הסרטים שיופיעו בשבוע האחרון, לכן תהיו איתנו.